המובילות המובהקת שהייתה לריטליקס בתחום של הטכנולוגיה של המוצרים הלכה ונעלמה. אף אחד לא דאג לשמר אותה. אני זוכר שהגעתי והתחלתי לנתח את הביזנס, אז אמרתי לאיש המכירות, אחרי שהבנתי, אמרתי לו, תקשיב, אתם ארגון של גמילות חסדים. המילה לעזור הייתה בילט אין לתרבות של החברה הזאת. ואתה א', מבין עוד יותר כמה זה לא ב-DNA, אבל כמה אנשים צמאים לזה. דיברו על מחירות, דיברו על revenue, דיברו על HR, דיברו על... לא דיברו על מוצר. Welcome to Retalix's Anywhere, Anytime Retail, where the whole world is your store. Retalix השתנתה בכל אספקט של מה שהיא עושה. אותו ארגון שרגיל לעבוד ב-custom-made solution ללקוח א', ואחר כך אני אעתיק אותו ויעשה ללקוח ב', וכן הלאה, ללקוח, לחברה שמבינה שהיא צריכה לעשות שינוי למוצר. למה? א', כי היא מבינה, כי זה מה שכולם עושים, ב', הלקוחות שלה אומרים לה את זה. חבר'ה, תשנו דיסקט. אף מוצר לא קיבל יותר מ-5% השקעה, מיטות על R&D budget, למצב שבו היום בערך 70% הולך על מוצר אחד, שהוא מוצר הדגל שאנחנו אותו דוחפים קדימה. אחת השאלות הראשונות ששאלו אותי פה באחת הישיבות הנהלה, מתי נגמור לפתח את המוצר? אתה לא גומר לפתח את המוצר. ואם הגעת לנקודה שבה אתה אומר, אין לי עוד גרסה, כנראה לא עשית עבודה טובה. אתה צריך למצוא את ה-lead customers שיהיו מוכנים להיות לראשונים על המוצר, שמבינים מה זה אומר. Make it worth their time and money. אז היה פה שילוב של הנהלה חדשה שבאה בתזמון נכון לחברה ותזמון נכון לשוק, שהנהלה חדשה בהגדרה אין לה סנטימנטים להשקעות הישנות. התוצרים שהארגון הזה החדש שנוצר פה התחיל לייצר, די מהר הופכים ל-most wanted. שינוי מטורף. לבוא ולהיות במצב שאתה יכול to share your experience, your knowledge, לראות שאנשים רוצים את זה, שותים את זה, מקשיבים לזה, משנים את עצמם, מתחילים לחשוב אחרת. הכל השתנה. הכל הדרך שבה השוק מכיר אותנו השתנה. Retail Future Ready.